חטיבת הצנחנים נלחמת ברצועת עזה כדי לפרק את ארגון חמאס, זה אומר להרוג את המפקדים שלו, לפגוע ולהרוג כמה שיותר פעילים שלו ולהשמיד את התשתיות של חמאס ברצועת עזה. כי אחרי מה שקרה בשבעה באוקטובר, אנחנו לא מוכנים שתהיה הנוכחות הזו והיכולת הזו של חמאס ברצועת עזה, ואנחנו מאוד מאוד נחושים בזכות זה שיש לנו גם מתגייסים קדימה, מאוד ערכיים, מאוד חזקים, מאוד נחושים, נדע להתמיד. כל אחד גדל במקום אחר, כל אחד בא מבית אחר, והכל טוב. ואנחנו מחבקים את הכל לתוך צהל באמת בשמחה גדולה מאוד. מתי הכוח הזה נהיה הרבה יותר טוב? כשאנשים שונים רואים משימה אחת ויודעים לעבוד ביחד בשביל אותה משימה.